ואני מתכבד להזמין את האלוף במילואים דורון אלמוג. כמו שאמרתי, על הנגב לא צריך לספר, ראיתם את זה בטלוויזיה. הוא יושב ראש קרן הדוכיפת, והדוכיפת עובדת על שני ערוצים. אחד זה לשמור על הציפורים, לחקור ולחנך בשיתוף פעל האזורי, והשני זה צבא הגנה לטבע. ואני בטוח שדורון ידבר. בבקשה. תודה יוסי. קודם כל, באמת אנחנו כאן במידה רבה מאוד בגלל יוסי. צריך לומר לו תודה ענקית על החקרנות, על הידע, על ההתמדה. אני במסע הזה שיוסי צירף אותי אליו, אני לומד כל הזמן כמה אנחנו יודעים מעט על היקום, על הציפורים, על הטבע, ומצד שני כמה נדרש איזון בינינו, בין בני האדם. חלק מאיתנו מתיימרים להיות שליטי היקום ומחזיקים בדעה שאנחנו פה בעצם בעלי הכוח האולטימטיבי, העליון, ומספיק רק שנקשיב ונראה את הסרטון הקצר הזה כדי להבין כמה אנחנו עדיין לא יודעים, מה זה אלפי ציפורים שטסות ביחד ועושות אבירובאוטיקה ב-20G, כאילו זאת מערכת אחת, איזה מערך תקשורת יש להם, ניווט, יכולת הגעה מדויקת, לא 100 וכמה שנים, האדם טס 100 וכמה שנים, הם כבר טסים אלפי אלפי שנים. ומכאן אני מבקש לומר כמה מילים על הפרויקט הזה שנקרא צבא הגנה לטבע, שבעצם מי שמוביל אותו זה אסף אגמון, תת אלוף מילואים אסף אגמון ותת אלוף מילואים ברוך שפיגל. וביום שני הקרוב אנחנו נקיים מפגש בבאב לחיש יחד עם הרמטכ"ל והמטה הכללי. המיקוד שם יהיה בעיקר בין הטבע לבסיס של אזור היבשה, שהם מדרך הטבע, אימוני אש, לא מעט שריפות, וההתמודדות עם האיזון הזה בין להיות מפקד בסיס לבין שימור הטבע. אבל היומרה שלנו, ופה אני מבקש מכולכם משהו, היומרה שלנו בפרויקט הזה, צבא הגנה לטבע, היא הרבה יותר גדולה. בעצם, בהמשך למה שאמרתי קודם, אנחנו בצבא בעבר כמעט ולא ייחסנו חשיבות. אנחנו מופקדים על הביטחון, צריכים לתת למדינת ישראל את הביטחון המרבי, מבצעים מודלים ביום, בלילה, דורסים את האדמה, שופכים שמן, זורקים פצצות, שורפים, הכל למען ביטחון והגנה וכו' וכו'. וגם בצבא אנחנו צריכים ורוצים למצוא את האיזונים בין הטבע למפקדים. הפרויקט הזה אומר, מפקדים לוקחים אחריות על הטבע. אני בחזון שלי הייתי רוצה לראות את כל מפקדי הבסיסים מובילים את הנושא הזה ומקיימים אחריות ולמידה מתמדת בין הבסיס, תעשו איזה פרימטר של כמה קילומטר סביב הבסיס, לבין הטבע. יש היום כבר 23 בסיסים, הייתי רוצה לראות הרבה יותר, אנחנו שובדים גם להביא עוד כספים, עוד משאבים, אבל הייתי מבקש מכם, אני הייתי רוצה לראות ליד כל מפקד בסיס שהוא עצמו צריך להיות גם מופקד על הגנת הטבע והסביבה, בפרימטר הזה הייתי רוצה לראות ליד כל מפקד בסיס, תרצו צבא מילואים קטן שהוא צבא הגנת הטבע, 5-10 חוקרים שיעשו איזשהו מחקר קטן על הפרימטר הזה, על הטבע, יעשירו אותו, לבנות להם מקום שאפשר ללמידה. לימודי קיימות באוניברסיטה היום זה דבר שהולך וגובר, יותר ויותר בני נוער מתעניינים, נכנסים לה, מתעמקים בנושא, והייתי מבקש מהציבור הזה, אנשי צבא, אזרחים, חברים בחברה להגנת הטבע, להירתם. הייתי יוצר איזשהו משהו, הירתמות טריטוריאלית, יוסי, ומי שירצה שיבוא אחר כך וירשם, אפשר כבר ל-23 בסיסים האלה, סביבם, על פי חלוקה גיאוגרפית במדינת ישראל, אפשר לבוא ולהציע התנדבות ומחקר, וקשר עמוק יותר בין החברה להגנת הטבע, וכמובן כל המחקר שיוסי מוביל, ולהעצים את התחום הזה של איזון בין החברה להגנת הטבע, בין קרן הדוכיפת לבין צה"ל, המפקדים. תודה.